היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום הסרטון הזה הולך להיות קצת שונה. אני הולכת להראות לכם מה אני אוכלת ביום בחופשה. אני טסה לווינה, ועכשיו אני בשדה תעופה. אני הולכת להראות לכם איך אני הולכת לאזן בין מאכלים שמנים יותר לבין מאכלים בריאים. איך בעצם אני מתנהלת בחופשה. אז הנה ההתחלה של החופשה. לשדה תעופה כבר דאגתי שיהיה לי אוכל מהבית. תסתכלו, הכנתי לי פה סנדוויצ'ים, סנדוויץ' אבוקדו וטונה. יש לי פה סנדוויץ' גבינה צהובה ועגבניות שרי. עוד ירקות חתוכים, עוד עגבניות שרי, עוד גמבה ומלפפון, תפוח, בננה. אם יבוא לי אני אקנה קפה, אני אקנה אולי איזה שוקולד טעים, אבל בעיקרון יש לי את כל האוכל למשך הטיסה. זו הולכת להיות טיסת ערב, 6 בערב, אז יש לי ארוחת ערב מצוינת. אני הולכת לשתף אתכם במהלך כל הטיסה לגבי הארוחות. אז בואו תישארו איתי ונצא לדרך. בוקר טוב, אנחנו עכשיו בארוחת בוקר של המלון. אני אראה לכם מה לקחתי לאכול. אני תמיד מתחילה עם הדברים הבריאים יותר, חביתה, לחם מלא, דברים שמזינים ויתנו לי כוח להמשך היום. חשוב שיהיה פה חלבונים, שומנים, פחמימות, אז אתם יכולים לראות מה בחרתי. חביתה מקושקשת, יש לי פה איזה גבינה, אין לי מושג מה זה עדיין. גבינה צהובה, שני לחמים שונים, לחמים מלאים. תכף נראה מה זה. טוב, אז אחרי שסיימתי לאכול את החביתה ואת הלחם, גיליתי איפה הירקות, לא נורא, למחר יהיו לי ירקות. נראה לי שגם נאכל איזה עוגה טעימה גילי. תכף נכין לנו קפה עם עוגה כזאת. אבל הכי חשוב, אכלתי את האוכל הבריא קודם כל, אחרי זה אני עוברת למתוקים ולקינוחים. טוב, אז לקינוח החלטנו לקחת קפה עם נוטלה. פרוסות לחם ונוטלה, אני אכן לי ולגילי. משום מה, נוטלה קרצה לנו הרבה יותר מהעוגות שהיו שם. כי תכלס אין כמו נוטלה, ואנחנו בחופש, אז אנחנו צריכים להתפנק. מושלם. איוש. אנחנו יושבות בקפה דמל, ככה קוראים לזה? דמל. דמל או דמל. או דמל. קפה מושלם בווינה, שהוא מאוד מאוד מומלץ. אני הזמנתי לי פה תה. כאן תה, תכף אני אמזוג, וקרם שניץ, מלא, זה הולך להיות שחיתות. גילי, מה הזמן? צ'וקו? שוקו ועוגת שוקולד. תכף אנחנו קצת שמנמנות, אבל מותר לנו. אז תכף תגיע העוגה ואני אצלם לכם אותה. וקרם שניץ, נראה פצצה. טוב, יאללה, נאכל גילי? נאכל. גילי הזמינה, רגע, תראי להם. הזמינה עוגת שוקולד ושוקו. נראה לי שזה יהיה מושלם. טוב, אז אחרי שאכלנו את הקינוח הטעים הזה, אכלתי מילפה, הגיע הזמן קצת להוריד הקלוריות, אז עלינו פה לכנסיית סטפן, שזה תצפית, יש פה תצפית ממש יפה על וינה, הכי גבוהה שאפשר. תכף אני אצלם לכם. ויש שתי אופציות, או לעלות במעלית, או לעלות את זה במדרגות. אנחנו החלטנו לעלות במדרגות, 350 מדרגות, ושוב פעם, הדברים האלה זה כדי למזער מתקים. כמה שיותר ללכת, כמה שיותר להוציא אנרגיה באטרקציות, ככה גם אפשר לאכול דברים שונים, גם להוריד קצת, ואז זה מסתדר. אז הנה, תראו את הנוף הזה של וינה. וואי, מוסלם פה. הלו, חזרנו למלון לעשות קצת הפסקה קטנה. החלטנו לקנות בסופר אוכל ולהכין לנו ארוחה אחת במלון. קנינו לנו, כבר הכנתי את האוכל כי אני מתה מרעב, אז קנינו לנו גבינת ציזיקי, הנה הגבינה עצמה, עם סלמון, הנה הסלמון שקנינו, לחם מלא, לא יודעת איזה כל כך לחם זה, וגם יש לנו פה סלט, קנינו עגבניות שרי וירוקים, עשינו לנו מיקס. זה מין ארוחת ביניים כזאת, כזה עדיין לשמור על איזון ולא לאכול כל הזמן ג'אנק. אז יאללה, הלכתי לטרוף. ביוש! הגיע הזמן להתפנק עם קפה, וקנינו לינדט. בסופר אתה יכול כזה לבחור איזה לינדט שאתה רוצה. זה וניל, לא וניל לבן, זה לבן עם עוגיות נראה לי. זה שוקולד חלב רגיל. טוב, הארוחה האחרונה להיום, ארוחת ערב, הזמנתי פסטה ברוטב אדום, הכי פשוט שאפשר. בוקר טוב, הגענו ליום השני של הטיול, לעוד ארוחת בוקר במלון, אז שוב פעם, הנה אתם יכולים לראות מה בחרתי. לקחתי לי שוב פעם חביתה, הפעם יש גם ירקות שאתמול לא ראיתי אותם. יש כאן לחמים,
לחמים מלאים, לחמים קוסמין, ממש טעימים. ויש פה שתי גבינות, אחת עם שום שמיר, והגבינה השנייה זה נראה לי גבינה פשוט רגילה, כמו שיש לנו גבינה לבנה. נתראו אותה. טוב, אז אחרי שסיימנו את ארוחת בוקר, הגענו לסלב הטעים. היום בחרתי לקחת, תראי להם, זה לחמניה מתוקה, עם נוטלה, שאני אשים עליה, וקפה. נפתח לנוטלה. גילי, מה את אוכלת? אני אוכלת פירות. תראו את הפירות שלי. אננס, עם קלמנטינה, עם קיבי וענבים. טוב, אז קצת שוקולד. אוי, לחמניה מעולה, את חייבת לטום. איוש. היום החלטתי לקחת טרודל תפוחים, שזה הקינוח הלאומי של וינה, המאכל הלאומי שלהם, בקפה סנטרל, שזה קפה מאוד מוכר. גיל, תראי להם. טרודל תפוחים, כמובן עם עוד קנקן תה בצד, כי באמת ממש קר פה עכשיו. וגילי הזמינה משהו מטורף, תתעלמי להם. משהו נחמד בוטנים וקרמל, וואו, מושלם. ושוקו כמובן, שזה המשקה האהוב עליי. בקיצור, קודם אנחנו מתפלקות על קינוח שווה אחר, אז היום שטרודל תפוחים חייב. אז ישבנו בבית קפה, והראיתי לכם את השטרודל תפוחים שאכלתי. את האמת, ציפיתי ליותר, זה לא היה וואו, כמו שתיארו את זה. אולי כי אני ממש אוהבת מתוק וזה לא היה מתוק בכלל, אז טוב, לא נורא, אבל עכשיו הלכנו לסופר ותראו מה קנינו. קניתי לי פה סמודי מנגו ופסיפלורה, 100% פירות, זה נראה ממש טוב. תכף אני אשתה את זה, נראה איך זה. ותראו את הפירות ים המושלמים האלה. פשוט זה נראה מעולה, זה טרי, והמחיר שלהם גם לא כזה יקר כמו בארץ. וגילי הכינה להמיץ את הפוזים שהיא סחטה לבד. סוחט לך את הפוזים במכונה, ואז אתה שם לך באיזה בקבוק שאתה רוצה, אחלה. בקיצור, עוד נשנוש בריא וטעים, לא חייב תמיד לקחת נשנוש מתוק, משמין. לא, יאללה, ביי. טוב, הגענו פה להחלקה לקרח, באנו לשרוף קצת קלוריות. מקווה מאוד שאני לא אפול, גילי, שמרי עליי. או שניפגש בבית חולים, או שניפגש במסעדה הבאה. בסרטון הבא. ביי. הגענו לארוחת צהריים במסעדת גלאסיס בוויל, משהו כזה. הזמנו שניצל וינאי, שזה המנה שלהם. אז תראו את השניצל. את האמת שזה חצי שניצל, חילקנו בינינו את השניצל לשניים, כי זה ענק. פרנץ' פרייז. ותכף תגיע גם סלט בצד, סלט ירקות טעים. הנה הוא הגיע. תודה. Thank you. התחלתי לדבר בעברית ואמרתי לו תודה, כאילו הוא מבין. זהו, אז יאללה, נאכל. שיהיה לנו בתיאבון. בתיאבון. בוקר טוב. כמו כל בוקר, אותה ארוחת בוקר, אין שינוי, צריך חלבונים טובים, פחמימות, שומנים בריאים. אז כמו שאתם רואים, חביתה. יש לי פה גבינת שמנת. אתמול אמרתי לכם שזה גבינה לבנה, אבל זה שמנת. ושמנת שום שמיר. ולחמים טובים. אז בדיוק כמו אתמול, אחרי שעה לטעים, אני לוקחת שוב פעם את החצי ירח הזה, שזה חלה מתוקה כזאת, לחם מתוק, עם נוטלה וקפה. מכירים את זה שמשהו טעים לכם ובא לכם פשוט להמשיך לאכול אותו כל הזמן? למרות שיש שם מלא עוגות טעימות ומלא דברים טעימים. גילי, מה איתך? אני עוד חושבת מה אני הולכת לאכול היום. או פירות או גם חצי ירח. החצי ירח הזה מנצח. תקשיבו, נכנסנו פה לחנות חלום, חנות של לינדת. תראו איזה מושלם, איך תתאמן שבחיים לא ראיתי. זה נגיד טעם עם שקדים, וואי, שלמות. זה הכי טעים בעולם. זה מנגו בכלל. חשבתי שזה וניל, גם המנגו מצוין. ניקח לנו קצת בסטקית כזה. הכל פה מושלם. עם כמה שאני אוהבת לאכול בריא, ואני באמת חושבת שזה מה שאנחנו צריכים בחופשות, אני מרשה לעצמי להתפנק, לאכול שוקולד, אני בדיוק כמו כל האנשים אוהבת שוקולד. אבל בארץ אני יודעת להגיד לעצמי סטופ ולא לגעת בדברים האלה, וזה פינוקים שנשארים לחופשות. טוב, כמו שאמרתי לכם, אז כל יום יש קינוח אחר שנאכל, ומה שכיף בבתי קפה בווינה, שממש כל בית קפה מנוצר בצורה אחרת. יש להם קטע, יש להם סטייל, יש פה הרבה אומנות.
אז יש גם חוויה אחרת. היום בחרתי סופלה עם גלידה וקרם, וכמובן בצד. גילי לקחה לגלידה. איזה טעמים לקח? יש פה טעם של קוקיז וטעם של קינדר בואנו. שוקו. עם השוקו הקבוע. אז יאללה, אנחנו יכולות להתחבר. ארוחת ערב שלא הספקתי לצלם לכם, המבורגר עם צ'יפס בטטה וקטשופ, ממש טעים. טוב, לסיכום הטיול אני רוצה קצת לעשות לכם סדר בראש מבחינת מה שאכלנו בטיול. היינו שם 3 ימים מלאים, כשכל בוקר התחלנו מארוחת בוקר טובה, עשירה בחלבונים, פחמימות שומנים, וגם איזה נשנוש קטן בסוף. לאחר מכן ארוחת צהריים במלון, כמו שראיתם קנינו דברים למלון, לחם, גבינה, סלט, סלמון. וארוחת ערב אכלנו בחוץ, פעם אחת היה שניצל, פעם אחת פסטה, פעם אחת המבורגר, כל פעם משהו אחר. בנוסף אספנו קינוח, פעם ביום, כמו שראיתם, איזו עוגה טובה עם תה בצד. ולאורך כל היום היה לנו גם שנושים, שוקולדים, אגוזים, שקדים, פירות, כל מיני דברים ככה בין לבין. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם ולהגיד לכם בלי קשר למה שהצגתי בסרטון, זה שווינה העיר מהממת, שווה להגיע לבקר בה. יש בה הרבה מוזיאונים, הרבה תרבות, הרבה היסטוריה למי שאוהב, והאוכל שם ממש טעים. אז אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לי לייק ותירשמו לערוץ שלי ותצפו בסרטונים נוספים, ואני אשמח לשמוע בתגובות אם יש לכם משהו להעיר, להגיד, להוסיף, משהו שאני אוכל לשפר לבלוגים הבאים שלי. וזהו, ניפגש בסרטון הבא.